שלום לכולם. בסרטון של היום על הלכות חנוכה אנו נתייחס לסוגיה של חובת ההדלקה. על מי חלה החובה להדליק? אז אתמול בדברי הקדמה דיברנו על המשמעות של המשפחה והבית בעניין של הדלקת נרות חנוכה. למשמעות הזאת יש גם השלכה הלכתית. חובת ההדלקה היא חובה משפחתית והיא נעשית בבית. כלומר, מספיק שנציג אחד של בני המשפחה, בדרך כלל זה יהיה אבי המשפחה, אף על פי שגם נשים חייבות בנר חנוכה, מספיק שנציג של המשפחה ידליק את הנרות וכל המשפחה קיימה את חובת ההדלקה. כלומר, גם אם אחד מבני הבית לא נמצא בבית, אבל המשפחה הדליקה את החנוכיה, מספיק אחת אפילו, כל המשפחה קיימה את מצוות ההדלקה. הגמרא בעצמה מספרת על רבי זיירא, שהיה מקפיד כמובן להדליק נרות חנוכה, וגם אם הוא היה מתארח אצל מישהו אחר, הוא היה מקפיד להשתתף יחד עם המארח שלו במצוות ההדלקה, והוא אמר על עצמו, מהרגע שבו התחתנתי, אני כבר לא צריך להדליק נרות חנוכה, כי אשתי מדליקה בביתנו נרות חנוכה, וממילא אני שותף בהדלקה שלה. יוצא מכך, סוגיה שבוודאי מעסיקה הרבה מאיתנו, מה עושים כשהאבא במילואים? או כל דבר אחר, או מישהו נהדר. אז ככה, ברמת העיקרון, אם בבית שלו האישה מדליקה, אז הוא קיים כבר את מצוות ההדלקה בכך שהמשפחה שלו הדליקה חנוכיה. למנהג האשכנזים יש הידור בכך שכל אחד מבני המשפחה ידליק חנוכיה בעצמו. במצב כזה, אבי המשפחה, גם אם הוא לא נמצא, יכול להדליק כמובן חנוכיה בעצמו, רק בתנאי שהוא אכן נמצא במקום שיכול לחשב בית. אם יש לו מקום לינה מסודר, עם קורת גג מעל לראשו. אבל אם הוא ישן בשטח או נמצא במקום שבו הוא לא יכול להחשיב אותו כבית, אז אין צורך שהוא ידליק, אלא יהיה שותף בהדלקה של משפחתו. במקרה שהאבא לא נמצא בבית, והמשפחה שלו נסעה לבית של מישהו אחר, במשפחה אחר, נסעו לסבא וסבתא, במקרה כזה המשפחה יכולה להיות שותפים בהדלקה של הסבא. במקרה כזה כדאי שהחייל, שהאבא, כן בכל זאת ידליק בעצמו, גם לשיטת הספרדים. עד כאן.